איך ציפורים יודעות מתי הגיע העת לנדוד? העובדה שנדידת העופות מתאמת ללוח השנה הלועזי, טומנת בחובה את התשובה. ברוב מיני העופות, שינויים באורך היום והלילה מעוררים את העופות לעבור שינויים, להתכונן ולצאת לנדידה. נחליאלי לבן מגיע בסתיו באותם תאריכים מדי שנה, בכדי להעביר את החורף בארצנו. אם תרשמו את התאריכים שהנחליאלי מופיע אצלכם לראשונה בגינה או בפארק השכונתי, תראו שנה אחר שנה את הדיוק של המין הקטן הזה. גם החסידות יודעות את מועדן, ומדי שנה בסוף חודש מרץ ועד סוף חודש אפריל, אנו נהנים מכמויות גדולות במיוחד של חסידות בשמיים.